טוב, קרמל, בוא תראה מה יש לנו כאן. מה זאת? מה זאת הקופסה הזאת? כן, איך קוראים למשחק הזה, אתה יודע? מה כתוב פה? מבוכים. ודרקונים. ומה זאת הקופסה הזאת? היא ישה. ישנה? ישנה קצת או ישנה מאוד? מאוד. והיא גם התפה. וכן. אז תזיז אותה הצידה ותראה מה יש מתחת. את כל הקופסה. מה יש מתחת? חדש חדש. זה מה שנקרא מבוכים ודרקונים מהדורת הקופסאות. זה יצא בעברית לפני הרבה שנים ותראו איך זה נראה היום. וזאת המהדורה החמישית. אפשר לפתוח את זה עכשיו? כן. זאת קופסה שמיועדת לאנשים שלא שיחקו מבוכים ודרקונים ורוצים להתחיל. מה יש בפנים? קרמל, מה אתה מחזיק ביד? קוביות. איזה קוביות יש שם? כמה קוביות? אני לא יודע, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 קוביות, אוקיי. ומה יש לך ביד? אתה רוצה להראות למצלמה? לא. בוא תראה למצלמה רגע. כן. כן, זאת... זאת ההרפתקה. המכרות עבודים של פנדלבר. זאת ההרפתקה. יש פה אהבה כזאת. כמה עמודים זה? 96 עמודים? 64 עמודים. וואו. אוקיי, מה יש עוד בפנים? את זה. מה זה? לא יודע. אלה עוד. חוקי ההתחלה. כן. אלה חוקי ההתחלה. חוברת. אפילו בלי כריכה, רק דפים. ופה מסבירים איך משחקים... מה זאת התמונה הזאת? וואו, מה זאת התמונה הזאת? חבורת הרפתקנים מסביב למדורה. ופה מסבירים איך משחקים מבוכים ודרקונים מהדורה חמישית. לצערי, את הקופסה הזאת לא יתרגמו לעברית, כי החברה שעשתה את זה לא מרשה. ומה זה הדפים האלה? לא יודע. אלה דפי דמות. יש פה את כל הפרטים, דפי דמות מלאים. יש פה את כל הפרטים של הדמויות, שאיתן אפשר לשחק את ההרפתקה. יש פה דף אחד לכל דמות. איזה דמות יביר? יש לוחם, יש כהן, יש קוסם ויש גנב. וזה פרסומת. של מה? פרסומת של המשחקים המאורגנים של מבוכים ודרקונים, שנפגשים בחנות ועושים מסודר ורשום. יש פה אפילו QR קוד קטן בה. בפינה, למי שמעוניין. מה? ומה יש עוד? זהו, אין כלום. אבל תוציא מה שיש כאן. כלום, סתם מדף לניפוח, מדף לניפוח הקופסה, כדי שהקופסה לא תראה קטנה מדי. למה הוא לא ככה? אז הנה סט קוביות, סט קוביות שיש כחולות כאלה, 6 קוביות בצורה המסורתית. אתה אוהב קוביות? כן. אתה מאוד אוהב קוביות? לא. לא? אז אני אקח אותם. בעצם. כן, טוב. עכשיו זאת הקופסה שהייתה פעם, לפני הרבה הרבה שנים כשאבא שלך היה קטן. ובפנים היו את החוברת הזאת, חוברת לשליט המבוך, שמסבירה איך לעשות וחוקים, וחוברת לשחקן, שמסבירה גם את החוקים הבסיסיים, ופה יש הרפתקה קטנה, ופה יש הרפתקה קצת יותר גדולה. ומאחורה... יש דף דמות לדוגמה שאפשר להעתיק, או בקושי למישהו היה מכונת צילום אז. גם הקופסה הזאת באה עם קוביות, אבל כפי שאתם רואים, הקופסה הזאת במצב רע מאוד, וגם הקוביות כבר אינן. למה הם אינן? כי הן ביחד עם שאר הקוביות שלי, אלה מהן שנשארו. אז זהו. איך הקוביות האלה נראות? אותו דבר, רק בצבעים אחרים. למשל? כתומות עם נקודות אדומות? לא, הקוביות שהגיעו עם הערכה הזאת לא היו כולן באותו צבע. הייתה קובייה אחת צהובה, ואחת ירוקה, ואחת אדומה, ואחת כחולה, ואחת לבנה, ואחת שחורה. ואחת צהובה, לא יודע אם אמרתי. וזהו, יש פה אפילו, הנה, דף דמות ריק לשימוש, אם אתם משחקים ב-D&D Encounters. אז זה מה שיש לנו בחוברת, בקופסה החדשה.
בוא תגיד מה דעתך, תחזיק את זה רגע, תגיד מה דעתך על המשחק הזה, על המשחק. וכאן יש לנו גם את הקופסה של המהדורה הרביעית. אם כבר אנחנו עושים השוואות, אתה רוצה לפתוח את זאת? כן. כפי שאתם רואים, היא בדיוק עשויה לפי הציור של הקופסה הישנה. אני חושב שקצת פספסו בקטע הזה, כי דווקא המהדורה החמישית הרבה יותר דומה למהדורה, מהדורת הקופסאות. וכאן יש לנו, הנה, חוברת אדומה עם ציור אחר לשליט המבוך, ופה חוברת לשחקנים. וגם סט קוביות, הנה אפילו עדיין בניילון, אבל פה כאלה למדורה רביעית, יש גם, לא יודע, פתק, שקר כלשהו, וכל מיני אסימונים שמייצגים מפלצות, בגלל שמדורה רביעית היא הרבה יותר בקטע של משבצות ולוחמה טקטית, אז יש כאן מפה. אפשר לפתוח את זה? כן, אפשר לפתוח, בבקשה. יש כאן קלפי כוחות. כאלה מהדורה הרביעית, כפי שאתם רואים, מעולם לא השתמשתי בהם. ודפי דמות. אז זהו בעצם, ראיתם בגדול קצת השוואה של קופסאות מתחילים לאורך השנים. בואו נראה רק את המפה הגדולה. תראה, מפה גדולה יפה כזאת מצד אחד ומצד שני של מבוך. וזהו. תודה רבה שצפיתם, ואם אתם רוצים לראות עוד משהו אז תגידו, ואני אלך לאכול פלפל חריף, או לא חריף, פלפל מתוק. נורא טעים, נורא טעים, כי זה מתוק, זה לא חריף בכלל.